טוב, בואו להכין איתי עוגיות. אני אראה לכם את כל המצרכים, ואחרי זה נתחיל. טוב, קודם כל התפודים. טוב, אנחנו מתחילים בקמח. אחרי זה סוכר. אחרי זה גם חמאה וביצה ושתי כפות ועוד כמה דברים. ואני עכשיו אראה את זה, כי הם פשוט בשקית. צריך קינדרים וגם שוקולד צ'יפס כזה, וגם שוקולד צ'יפס לבן וסוכר. עכשיו בואו נתחיל. אנחנו לוקחים את זה ולוקחים צלחת. והנה שפכנו את זה לכוס. ועכשיו אנחנו שוקלים את זה. אבל שרתי להראות גם אבקת אפייה יש כאן, כאילו במצרכים. עכשיו שוקולד, ושמים את זה בכוס ושוקלים. כשאמא שלי שוקלת, אני אראה לכם מה אני עושה. יש לנו את שתי הכוסות עם שתי הדברים, אנחנו מתחילים. שמה סוכר חום וסוכר גם רגיל, כאילו לבן. עכשיו אנחנו לוקחים כאילו כזה, ובואו נראה מה נשים שם. אנחנו לקחנו עכשיו כוס הזה שאתם תראו כאילו בשקוף. קערה. הורדנו את הניילון שהיה מעל, ועכשיו אנחנו מתחילים בחמאה. טוב, הנה החמאה, עכשיו אנחנו שופכים אותה. טוב, שפכנו את החמאה. עכשיו מורחים אותה. טוב, שעכשיו אנחנו מניחים את החמאה כאן ומשאירים אותה. עד שאנחנו נעשה משהו אחר. סוכר. עם סוכר. ושופכים. מערבבים. את הביצה. ועכשיו עם המערבבת. קמח. שופכים. ועכשיו מערבבים. הכל ביחד. אבקת אפייה. שפכנו. עכשיו מערבבים הכל ביחד. את שתי השוקולדים. מערבבים. גם עם הידיים לעשות, כאילו, ככה. זהו, תעצרי. ועכשיו אנחנו מכינים כדורים. עושים כדורים. תעצרי. ועכשיו אנחנו מחממים, כאילו בתנור. עופים מרשמלואים. ממש לעשות כדורים, כאילו סימה לעשות כדורים. אני אחזור לכם שאנחנו נסיים בקיצור. אנחנו שמים את כל השוקולדים וזה שרוצים לשים בעוגיות. סוכריות, קינדרים וכאלה.